שלום לכולם, אתם כרגע נמצאים בבית שקנינו בקופנגן. זו וילה של 3 חדרים, נמצאת בקוקונט ליין, שזה 800 מטר מהים. אפשר גם ללכת 10 דקות לים ולהגיע. בעצם הווילה הזו היא יושבת על שטח של 400 מטר, בנויה כמעט 190 מטר, שהיא ממש שווה בממדים של הארץ, עם בריכה פרטית וכל הפסיליטיז. אז כן, גם בתאילנד יש איכות ממש שווה. זהו, קנינו את זה, בעצם היזמית של הפרויקט היא קטרינה, זה נקראת חברת דולצ'ה ויטה, ובעצם אנחנו מאוד מרוצים מהם. הקבלניות הן האחיות, The Twin Sisters, מי שמכיר פה באי, הן בונות באיכות מאוד גבוהה. זהו, אנחנו מאוד מרוצים. אנחנו חיים, לפעמים מסבלטים את הבית שאנחנו רוצים לחופשות, ויכול להיות שגם נחזור באיזשהו שלב מסוים לארץ, ואז נזכיר את הווילה, ואז זה כמו נכנס להשקעה. בתים כאלה בדרך כלל מושכרים 100,000 בת לחודש, שזה בערך 11,000 שקל, משהו כזה. כמובן יש הוצאות וזה, אבל באמת אנחנו קנינו את הבית הזה בשביל לגור. אנחנו גם גרים פה, אבל גם כהשקעה זה יכול להיות אחלה. ובכלל, שוב, כל התהליך פה, אנחנו באנו שלא היה חלונות, ובדיוק התחילו את הריצוף בשירותים, אז באנו ובאמת הבטיחו לנו תאריך כניסה, נכנסנו כמה ימים אחרי, אז גם קיבלנו בזמן, והכל היה בדיוק כמו שביקשנו, בדיוק כמו שחתמנו איתם, אז אנחנו מאוד מרוצים, אוהבים את הבית, כל דבר, גם כל תקלה שיש לנו פה בבית, הם ישר מטפלים ובאים, ובאמת מרגישים שהם פה בשבילנו, הכי חמודים. אז אם מישהו מחפש וילות באזורים טובים, צורות טובות, גם שוב, זה אזור מאוד של ישראלים, יש פה 7 וילות, מתוכם 6 של בעלים ישראלים, גם הרוב גרים פה לטווח הארוך, חלק מזכירים, אז זה ממש אזור של ישראלים. אז אם מישהו חושב על איזשהו פרויקט ורוצה לקנות באזור הטווח המחירים האלה, המחיר של הווילה הזו הוא כמעט 1,000,000 שקל, שוב פלוס מינוס, אז אל תהססו. דולצ'ה ויטה זה אחלה יזמים פה באי, גם מבחינת האיכות של האדריכלות שהם הביאו. הם הביאו פה, הם יזמים רוסים, הם הביאו פה אדריכלית שעשתה את כל העיצוב, גם של המתחם, גם של הבית, אז זה ממש ככה, לפי הטעם האישי שלי, ואני חושבת שזה אחלה בית. וזהו, אם אתם רוצים ללכת על פרויקט, אני ממש ממליצה, גם מבחינת האיכות שתקבלו, המחיר, התמורה, המיקום, וזהו, ושיהיה לכם בהצלחה.